דברים שמאפיינים את חג סוכות, החיבור לטבע. ואנחנו ננסה לעשות את זה הערב בעזרתו של פרופסור אמוץ דפני, שהופיע אצלנו כבר מספר פעמים, בוטניקאי עם אהבה גדולה לטבע, אהבה גדולה לצמחים, ואני חושבת שגם להם יש אהבה אליו. הנושא היום הוא על צמחים, על גנים תרבותיים ועל גן עדן. אנחנו נשאיר את המיקרופונים סגורים, בבקשה, ורק בסוף נפתח אותם לשאלות. אמוץ, תודה. תודה שהסכמת לבוא אלינו. תודה לך, בכיף, נקווה שהאינטרנט יתנהג יפה. טוב, אז היום אני רוצה לדבר על עצי גן עדן וגנים בתרבות האדם. את רוב השיחה אני אקדיש לגן עדן, זה מה שקצת חסר לנו, ובסוף נדבר קצת גם על גנים בתרבות האדם בכלל. שושי, שאני מפסיק, זה סימן להעביר שקופית. בסדר גמור. זה אומר עכשיו? כן, כן. כן, כן. קודם, שאנחנו מסתכלים במסורות של המזרח הקדמון, של היהדות, של הנצרות, של האסלאם, וגם דתות יותר רחוקות, רואים שגן העדן הוא מקומו של האל, או של הישויות העליונות שקיימות בדתות שונות, וגן העדן הוא הבית הראשון של אבות האנושות, לנו לא צריך לספר שאדם וחווה התחילו את הקריירה בגן עדן, ואנחנו רואים שלפעמים גן עדן הוא משכן הנשמות המבורכות והצדיקים. אני רק מזכיר לכם שבמוצאי שבת, הנשמה היתרה שיש לנו עולה לגן העדן וחוסה בצל הדסים, ואנחנו גם יודעים הרבה מאוד מהאסלאם שהצדיקים חוזים הרבה מנעמים וחיים טובים בגן העדן. ולחלק מהעצים בגן עדן יש כל מיני תכונות פלאיות. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על גנים, אחר כך אני אחבר את זה כמובן עם גן עדן, אנחנו רואים שזו יצירה של האדם שהאסתטיקה שולטת בו, במיוחד אם הולכים מצד אחד למסורות, בעיקר אנגליות וצרפתיות, שהגנים מאוד מלוקקים ומסודרים, ומישהו פעם הגדיר את זה כבית סוהר של צמחים, שהם אסורים בין חושתיים ואסור להם לזוז, ואז קוצצים אותם, ויש כאלה שהסימטריה ממש כואבת להם בעיניים. ולמעשה, את המושג יופי האירופי, או נראה גם במזרח, מושג על ידי שאנחנו מסדרים מחדש את הטבע. גן של אדם בדרך כלל הוא לא גן מופרע ופרוע, אנחנו דואגים לו ויש צוות של גננים שמיד מוציאים כל עשב רע ודואגים שהצמחים לא יחרגו מהנחושתיים הקשוחים שקבעו להם. ובטבע יש לנו סדר, דאגה, היגיון, מחוץ לזה כאילו טבע גס ופראי. עכשיו שאנחנו עוברים על פני מיתולוגיות, אנחנו נראה שזה מתחיל בגילגמש, אז יש מקומות שיודעים להצביע בדיוק איפה היה גן עדן, אם כי במחקר יש בעיה קשה מאוד איפה זה הסלמון, זה הגן עדן של גילגמש, ויש כאלה אומרים שזה בבחרין, אבל יש כאלה שנוטים יותר צפונה או למסופוטמיה. יש דתות שזה על הר מסוים או סתם בשמיים, והרבה פעמים אנחנו רואים שמשכן האלים כמו האולימפוס או הר האלוהים, גן האלוהים וגן עדן, אין ביניהם קווים ברורים. והרבה פעמים אנחנו רואים שהם בהרים, וכמעט תמיד יש שם עצים פלאיים שיש להם סגולות מיוחדות. עכשיו, לאותם עצים שהם... זה משפט... אבי, אני אעשה פעם הבאה פשוט סימן. אוקיי, זה יותר פשוט. תחזור. לעצים אלה, אני אעשה לך סימן כזה, זה הכי פשוט, אז לא תוכל, לא, אולי אני מקרה נעצרתי כי השתנקתי, אז שלא תחלוף, תעביר לי דף. והרבה פעמים יש שם עצים שיש להם סגולות מיוחדות, ואנחנו רואים שבני אדם רוצים את חיי הנצח על ידי זה שהם ישיגו עצים מיוחדים,
אבל לאותם עצים יש את היכולת לתת לאדם ברכה או כללה, זה תלוי באיזו מידה האדם יציית לאלוהים או לאלים, ואיך הוא יתנהג באותו גן עדן. אבי, אני מסמן לך. בואו נראה איזה עצים היו בגן עדן. נחזור לספר בראשית, והנה אני קורא, והייתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר, ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה, כל עץ נחמד למראה, זאת אומרת שהיו שם הרבה עצים, טוב למאכל, עץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. אז אנחנו רואים שהוא מצד אחד צריכים להיות שם עוד הרבה עצים, אנחנו רואים כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, גם עצי סרק וגם עצי מאכל, אבל רק שני עצים נזכרים בשם מוגדר, זה עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע. וכאמור מותר לאדם לאכול מכל העצים, פרט לשני העצים האלה, עץ הדעת טוב ורע, אסור לו לגעת, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. כשאנחנו מסתכלים על הגן במבט כללי, הוא היה מושקע על ידי ארבע נהרות, אנחנו נראה שהרבה פעמים מקורות מים, נהרות ונהרות קשורים לגן עדן או לגנות גנים מופלאים, היו בו הרבה עצי פרי ועצי סרק וגם עצים מיסטיים. שימו לב שבגן עדן שלנו לא היו פרחים ולא בעלי חיים. הנחש מוזכר יותר מאוחר, ורשות האכילה הייתה מוגבלת. מישהו נרדם? כן. ואם אני לא רוצה לקרוא את כל הפרק כולו, אנחנו רואים פה את הנחש, ויש סיפור של מה תאכלו ומה לא תאכלו, אבל פתאום מוזכר שהם כמובן חטאו, אכלו מהעץ ונפקחו עיניהם והתפרו עלי תאנה. פתאום מצטרפת לנו תאנה בשם המוגדר, ושימו לב שהיא קשורה פה לחטא עצמו ולא כעץ מאכל. ומאז כמובן יש לנו את הביטוי את עלי תאנה המסתיר, ויש גם כאלה שטוענים שיש קשר בין תאווה, תואנה ותאנה, וידוע לנו שזה צמח בעל קונוטציות מיניות. אז ברגע שבני אדם חטאו, אנחנו יודעים שאכלו מהעץ שאסור, והצמח היחידי שנזכר בשם וקשור לגן עדן, זוהי התאנה. הנה יש לנו פה תאנה בשלה, ויש עליה הרבה סיפורים על כוחה כצמח מעורר תאווה, אבל זה יהיה בהזדמנות אחרת. כן, עכשיו יש לנו בעיה מאוד מעניינת, מתי הגיע התפוח לגן עדן? אנחנו רואים בהרבה מאוד ציורים, פה יש עץ, ציור של לוקאס קרנק מ-1526, אדם וחווה, ועל העץ יש תפוחים. אגב, לפי הציור הזה, חיפה היא חצי בגן עדן, שימו לב לחזיר מצד ימין למטה, אנחנו בדרך הטובה, אם כי שם נראה גם יוניקורן, וזה עדיין אין לנו. והנה, בפירוש של יונתן בן עוזיאל מהמאה האחרונה שלפני החורבן, הוא לוקח את הפסוק של המקרא, וריח אפך כתפוחים. אגב, יש ויכוח גדול בין חוקרי התנך, מה זה בדיוק התפוח המקראי, אבל אז הוא כותב במפורש, ושמו דניאל חנניה ועזריה, ושמעו בכל ארץ, וריחם יהיה נודף כריח התפוחים שבגן העדן. זאת אומרת, המסורת של ייחוס תפוחים לגן עדן הייתה קיימת כבר באותה תקופה, אם כי לרוב זה מופיע כמוטיב באומנות נוצרית ולאו דווקא במקורות יהודיים.
הנה, יש לנו פה איור עוד פעם, מ-14, האדם וחווה, זה בעץ תפוחים. ואם נחזור למיתולוגיה היוונית, נראה כמעט לא כל סיפור שלנו מקורו, או במיתולוגיה מזרחית, או בעל הדים במיתולוגיות מערביות, מסופר על הרקולס וגן ההספרידות. הגן הזה שהיה בפאתי מערב היו עצי תפוח מוזהבים, שפרים מעניק חיי נצח, זה מזכיר לנו את גילגמש שחיפש את הצמח לחיי נצח, והנה המטלה ה-11 שהוטלה על הרקולס על ידי הרוסטאוס מלך מיקנה היה להביא תפוחים מגן פלאי זה. הרקולס נלחם בדרקון, בלקון, שהיו לו 100 ראשים, והוא זכה בתפוחים המוזהבים, וזה כמובן אמור להעניק לו חיי נצח. הנה פה לא רואים את, ביור הקודם ראינו את הרקולס, כאן רואים רק את ההספרידוס, הספרידות ללא הרקולס, ואנחנו נראה בשקופית הבאה, שעץ התפוח המוזהב זה מייצג את עץ החיים ולא עץ הדעת. הרקולס חיפש חיי נצח, וכל המסורות על התפוח כעץ הדעת זה נוצרי מימי הביניים, קשור לחטא הקדמון, ויש כאלה שאפילו אומרים שהשם הלטיני של התפוח מלוס, מקורו בשורש מל שפירושו רע, זכר לחטא הקדמון שגרם לסילוק מגן עדן. עץ התפוח כעץ הדעת לא מופיע במקורות היהודיים. הנה נחזור לספרים החיצוניים לעץ הדעת, ומה אומר חנוך החבשי, זהו ספר חיצוני מהמאה השלישית לפני הספירה, והוא מתאר את עץ הדעת, ואבוא אל גן הצדק ואראה הרחק מן העצים האלה, עצים רבים וגדולים מן העצים ההם, ושניים שם גדולים הרבה, יפים מפוארים ומהודרים. ועץ הדעת אשר אוכלים מפריו הקדוש ויודעים דעת רבה. העץ הזה דומה בגובהו לאורן, עליו דומים לחרוב, פריו כאשכולות גפן, נחמדים מאוד, ורוחו נודף הרבה מן העץ. אז קודם כל חשוב מאוד שיש לו ריח נודף מן העץ, וריחות גן עדן זה נושא בפני עצמו, ושימו לב, זה אחד הפעמים הראשונות שמופיע חרוב במקורות יהודיים, למרבית ההפתעה חרוב לא מוזכר בתנ״ך, מוזכר רק במקורות מימי בית שני, על רבי חנינה בן דוסה שהסתפק בקו חרובים, והחרובים של שמעון בר יוחאי במערה ובפקיעין, אבל הנה יש לנו את החרוב, והוא מזכיר שזה דומה לאורן. והעץ הזה הוא מכיל תכונות של כמה מיני עצים, אז ברור שזה עץ מיתי, וזה לא חייב להיות עץ מסוים, מספיק שנגיד עץ הדעת. ואם נחזור ליחזקאל, למרבית ההפתעה, זה הפעם השנייה שמוזכר לנו גן עדן במקרא, ופה יש לנו פירוט גדול ויפה, ויהי ב-11 שנה, בשלישי באחד לחודש, והיה דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם אמור אל פרעו מלך מצרים, ואל המונו, אל מי דמית בגודלך? הנה אשור ארז בלבנון. יש לנו כמה פעמים במקרא, ארז בלבנון, כעץ הגדול והיפה, וגם העץ שהביאו, קרתו אותו למקדש בירושלים. אגב, חפירות ארכיאולוגיים מצאו שרידי ארז גם במקדשים אחרים בארץ כמו בערד, ואפילו בקורות של באל-אקסה מצאו ארז. יפה ענף וחורש מצל וגבה קומה, ובין אבותים הייתה צמרתו. מים גידלו הוא, תהום רוממתו, את נערותיה, שימו לב, עוד פעם נהרות, הולך סביב מטעה ואת תעלותיה, ונמשיך, נמשיך, נמשיך,
בצילו ישבו גויים רבים, כי היה שורשו אל מים רבים. ארזים לו עממוהו בגן אלוהים, ברושים לו דמו אל שפותיו, וארמונים לו היו כפורותיו. מיד באחת השקופיות הבאות נדבר על ארז, ברוש וארמונים ועל הזיהוי שלהם. והנה, ושימו לב, היו עוד עצים שם, ויקנאוהו כל עצי עדן באשר בגן אלוהים. אז הנה יש לנו פה יער גדול וסבוך, יש לנו הרבה עצים, ואנחנו גם נראה, שימו לב, שיש לנו פה לא מעט חיות, קיננו כל עוף השמיים, ותחת פורותיו ילדו כל חיית השדה. זה תוספת לעומת גן העדן המקראי, ו... לא מוזכר, לא עץ החיים ולא עץ הדעת. כן? השקופית הבאה. בואו עכשיו קצת בוטניקה. כשאנחנו הולכים ביום חורף באירופה, מוכרים לנו ארמונים, הקסטנאות, בארץ זה דבר די נדיר, אם כי לפעמים... היו תקופות שהיו מנסים למכור בלוטים של... של אלון תבור במקום ארמונים אמיתיים, אבל מאוד לא טעימים, וטוענים שהארמון שהוא לא עץ בר בארץ, וטוענים שהארמון הקסטנה הזה למעשה דולב מזרחי, זה עץ ענק בנחל כזיב, יש לנו כמה פרטים, הוא מגיע בטורקיה, ביוון, לממדים ענקיים, והרבה מהם הם עצים מקודשים. ואם אנחנו הולכים לספר יחזקאל, ארמון זה דולב, ברוש וארז, זה שלושה עצים שיכולים להגיע לממדים עצומים, ושלושתם נחשבים כעצים מקודשים ברחבי המזרח התיכון. לגבי ברוש יש לנו... עמוץ? רגע, אנחנו נבדוק את זה רק רגע, חבר'ה. יש עומסים באינטרנט כנראה. רק רגע, אני מתקשרת אל עמוץ הביתה. אם ראית, אני חושבת שהייתה עוד פעם נפילה. אז תנסו. הייתה כנראה נפילה של האינטרנט, ועמוץ תכף יעלה בחזרה. אם לא תהיה ברירה, אז בעזרת הפלאפון. עד גם בגלל... גילו הגדול, הגובה שלו, התועלת שלו, קומתו כארזים, ולמעשה על הקדושה של ארזי הלבנון אנחנו יודעים מזה ימים רבים, ובזכות הקדושה לא קרתו את הארזים, ועד היום יש במרומי הלבנון שרידים של ארזים ששומרים עליהם בגלל קדושתם. יש. לא, נדמה לי שברחתם לי שקופית אחת חסרה לי. עוד אחת? הבאה? אוקיי. Yeah. ואז אנחנו רואים גם, כשחוזרים לאחורה,
כן. כן. אנחנו חוזרים למשלי בן סירה, וגם פה אנחנו פוגשים בבת, גם את הארז, גם את הברוש, גם את הארמון, אבל מעניין גם תמר וזית. והוא אומר, כארז התרוממתי בלבנון, וכברוש בהרי חרמון, כתומר התרוממתי בעין גדי, וכשתילי ורד ביריחו, אגב, חושבים שהוורד של יריחו זה הרדוף, כזית מפואר בשפלה, וכארמון עלי מים התרוממתי. פה זה מעניין. תומר, זה אנחנו נראה אחר כך, התמר הוא חשוב מאוד כעץ החיים במיתולוגיות של אשור, זית זה העץ המבורך היחידי בקוראן, והנה נוספו לנו כאן שלושת העצים האלה של ארז, ברוש וארמון, ושימו לב, ארמון עלי מים, עלי מים זה בית הגידול של הדולה, וזה מה שמחזק את הזיהוי של הארמון המקראי עם הדולב. כן, בבקשה. עכשיו סיפור מעניין. אנחנו יודעים שהברוש הוא עץ מקודש לזורואסטרים. בפרס עד היום יש לפעמים ברושים שמעריכים אותם, הספרות מעריכה אותם באלפי שנים, הבוטניקה קצת פחות, אבל לא נקלקל סיפור יפה. הנה, פה מישהו שואל אותי, האם הארמון במקרא הוא ארמון שאת פירותיו אוכלים היום? אז הסברתי לפני רגע שהדולב הוא ארמון המקראי, אי אפשר לאכול פירות של דולב. ויש סיפור שידוע בספרות על עץ הברוש של מוטוואקיל. בחבל חורסן שבאיראן יש כפר בשם קשמר, והיה שם אורז פלאי שלפי המסורת הוא ניטה על ידי הנביא זרתוסטרה. הם מאמינים שהעץ היה מקורו בענף שהובא ישירות מגן העדן וניטה בפתח מקדש. יש פה טעות בוטנית זעירה קטנה, סליחה שאני מקלקל סיפור יפה, אי אפשר לעשות איחורים מברוש, אבל לא נקלקל סיפור יפה, העיקר שהוא מגן העדן. העץ הזה היה מקודש לזורואסטרים, היה מפורסם בחוסנו האדיר, החליף המוסלמי מוטוואקיל ציווה לכרות את העץ ב-861 לספירה, כדי להשתמש בקורותיו לבניית ארמונו החדש. לפי המקורות היה עץ בין 1450 שנה, הוא היה עץ הכי חסון בכל עצי תבל, או לפחות הענק ביותר מכל אלה שהיו באיראן, הוא היה כה אדיר ממדים שנדרשו לא פחות ולא 28, מ-28 מגלבים כדי להפיק אותו, והיו שם שהיו שם יכולים לחסות 200 בני צאן ובקר. מישהו עוד פעם שואל אותי על הדולב והארמון, על מה שהסברתי מקודם, אז אני לא אחזור על זה. השקופית הבאה. השקופית הבאה. עכשיו שימו לב דבר מעניין. העץ היה מאוכלס במספר כה רב של ציפורים, בנות מינים שונים שקיננו בו, שבשעה שנחרץ גורלו של העץ ליפול, כוסו פני השמיים מרוב בני הכנף שהתרוממו מהעץ, והרקיע נצבע בשחור. נדרשו לא פחות מ-1,300 גמלים להופיע את ענפי העץ. נחזור לספר יחזקאל. גם יחזקאל מדגיש את קומתו הרבה של העץ וכמות הציפורים. בסעפותיו קיננו כל עוף השמיים, ותחת פורותיו ילדו כל חיות השדה, ובצילו ישבו כל גויים רבים, ועיף בגודלו באורך דליותיו, כי היה שורשו אל מים רבים. וברור שהקשר בין שני הסיפורים הוא לא מקרי, והנה בשקופית הזו עץ מאוד ידוע, עץ קדוש בפרס, שחי עד היום, ויש כאלה שטוענים שהוא בין 4,000 שנים. הלאה. ועכשיו אנחנו חוזרים לגילגמש, שמדובר על יער הארז, לפי התרגום של שין שפרה, מתואר המסע אל הר הארזים, עמדו בפעתי יער הארז, התבוננו אל קומתו, היער, התבוננו אל מבואו באשר חומבבה התהלך, נכבש משאול, הדרכים
תישרנה, ונאי השביל ראו את הר הארזים מושב האלים. גם אם לא ברור שהיער הוא באמת בגן עדן עצמו בלבנון, אבל לפחות בדרך אל מושב האלים. השקופית הבאה. וכולנו גדלנו ולמדנו שהארז של בלבנון זה העץ של גילגמש, והנה חוקר בשם הנסמן ב-1975 הטיל פצצה, הוא בדק את הרקע הלשוני של המינוח באקדית למיני מחתניים שונים, בדק את פנתיאון האלים באלם, שימו לב, אלם במפרץ הפרסי, זה מזרחית דרומית לבבל, כמו שאפשר לראות במפה, והוא הגיע למסקנה מפתיעה שהעץ המתואר בעלילות גילגמש זה לא ארז, אלא ארער, ולא מדובר בלבנון, אלא באלם, שכיום זה בדרום מערב איראן. השקופית הבאה, בואו נראה מה הנימוקים שלו. אז בקיצור, הוא בא וטוען שמקור העץ במקור זה ארין, וזה שם קיבוצי לעצים מחתנים כמו ארער וארז, מיד נתקן את זה. הוא טוען שבתקופת גילגמש לא היה לשומרים גישה ללבנון, אספקת העצים לממלכת שומר הייתה מאילם, וחומבבה, מפלצת שמגנה על הר הקדוש, מזוהה עם ראש האלים באלם ששמו הומבן. ואם מקבלים את דעת המיעוט, אז צריך לדבר על יער ערערים אשר באלם. השקופית הבאה. בקיצור, הסתבכתי עם 4-5 מקורות שונים, שכל אחד אומר משהו אחר. ולמזלי הרב גיליתי שותפה במדריד, גרמניה שעובדת על הצמחים באשור, היא מומחית לאשורית ולשפות של מסופוטמיה, בעלה הוא לא פחות ולא ביותר אלא מומחה לאוגריטית, והבאתי להם את המקורות השונים, ופה ציינתי רק כמה, והסתבכתי לחלוטין, הם אומרים לנו, סליחה עמוץ, כל החוקרים שהזכרת, אף אחד מהם לא ידע לא אשורית, ולא ידע שומרית, ולא ידע אוגריטית. היום רוב החוקרים סבורים כבור אשור, זה מציין ערער, וארנו או ארינו מציין ארז. אז ככה בישעיהו כתוב לנו גשם, לא סיימתי, לא נתתי סימן, תוציאו אותי מגן עדן. ויש לנו בישעיהו גשם ואורן יגדל. פעם ראשונה שזה מופיע בארץ, חוץ מחנוך החבשי, ושימו לב, אם לוקחים את המילה ארז, וקצת מזיזים את האות האחרונה, אז יש אפשר לבלבל בין אורן וארז, וארינו, ארנו זה בכל השפות המסופוטמיות, בלי יוצא מן הכלל ארז. זאת אומרת, אותו אורן שמוזכר בישעיהו, גשם ואורן יגדל, זה למעשה ארז ולא אורן, והבורשו, ברוש וברוט, זה מציין ערער. הנימוק לא על סמך הדמיון לכמה כפרים בלבנון, אלא יש לזה יסוד מוצק באקדית ובאשורית. נחזור כעת לגן העדן של המוסלמים בבקשה, ומוזכרים בקוראן, למרות שיש תיאורים רבים בגן העדן בקוראן בכמה וכמה מקומות שונים, על הצדיקים ועל המנעמים וכל מה שיש בגן עדן, אבל מוזכרים רק שני מיני עצים, שיזף שהוא תחת הכינוי לוטוס ומקובל על ידי כמעט כל החוקרים שזה השיזף, ומוז שיש ויכוחים אם זה בננה או אשל. ועכשיו לגבי הזית מוזכר בקוראן, ופעם אחת כתוב במפורש, והמנורה עשויה זכוכית, והזכוכית ככוכב נוצץ היא הוצתה בשמנו של עץ מבורך, עץ הזית. הזית עץ היחידי שמצוין בקוראן שהוא מבורך, אבל הוא לא היה בגן העדן. השקופית הבאה. אבל לעומת זאת אנחנו רואים ש
מדברים על כך שכאשר מוחמד הגיע למקום הגבוה ביותר בגן עדן, שנקרא סדרת אל מונטהה, זה השיזף של הקצה האחרון, וכתוב שם, הם כבר ראוהו יורד פעם אחרת, ליד עץ הלוט אשר בקצה האחרון, זה הסדרת אל מונטהה, אצל גינת המעון, בעטות את עץ הלוט. ומאז אנחנו יודעים שזה המקום שאליו לא יכולים להגיע לא המלאכים ולא בני האדם, וטוענים שזה השיזף שנמצא במקום הנעלה ביותר בגן עדן, ברקיע השביעי לימין כס האלוהים, וזה למעשה העץ המכובד שבגן העדן. כן? כן? עברנו. ואם אנחנו חוזרים לשיזף כעץ מקודש, אגב, לגבי השקופית הקודמת, פספסתי, הזכרתי את מוחמד, זו טעות. אגדה מוסלמית מספרת על עץ שיזף הנמצא בגן עדן, ושעליו מרובים כמספר בני האנוש. כל עלה נושא את שמו של אדם מסוים ואת שמות הוריו. עץ זה מנוער בליל ה-15 לחודש רמדאן בכל שנה, מעט לאחר השקיעה. העלים הנושרים מן העץ נושאים את שמם של אלו הנידונים למות בשנה הקרובה. תראו איזה קשר בין הסיפור על הסדרת אל מונטהה, השיזף אשר בקצה האחרון, לבין האגדה על שיזף מקודש בארץ ישראל כיום. אגב, שרוחצים מת, אז במסורת המוסלמית בארץ, אז רוחצים אותו במים ששרו בהם עלי שיזף, כדי שזה יהיה מעין כרטיס כניסה לגן העדן. לגבי עץ החיים ועץ הדעת, על זה אפשר לכתוב לא ספר, אלא להעביר קורס שלם, ואנחנו נסתפק רק בכמה טעימות קצרות, בעיקר מה שקשור ליהדות. זה מופיע הרבה מאוד גם במסורות של סקנדינביה, באירופה, וכמובן במזרח. בבקשה. אם ניקח את פרופסור דוב נוי, חוקר הפולקלור הגדול, הוא למעשה סיכם את הנושא ב5-6 שורות. מוטיב עץ החיים או עץ האלמוות הוא לא רק אחד המוטיבים הנפוצים ביותר בספרות העממית ובכל הכרוך בה, אמונה ומנהג, דת ופולחן, אמנות ומלאכת מחשבת. המדובר בעץ אלמוות, עץ פלאי שאכילת פירותיו מעניקה חיי נצח לאוכל, נזכור את גילגמש. מוטיב זה מופיע בדתות רבות, לאו דווקא בהקשר של גן העדן, כאשר לעומת עץ החיים שהוא עץ קוסמי המייצג את היווצרות החיים, פוריות וחיי הנצח. כן, בבקשה. ואנחנו חוזרים לגילגמש, וזה מקור ספרותי הקדום ביותר שמספר שתשוקה לחיי נצח תושג באמצעות צמח פלאי, ולכן חוקרים רבים סבורים שמקור האמונה אודות עץ החיים היא במסופוטמיה, ומשם זה עבר מערב המצרים, אסיה הקטנה ולשאר היבשות. ופה יש ויכוח, רוב החוקרים סבורים שעץ החיים הוא עץ סמלי ולא אמור לייצג ממשות אמיתית. לעומת זה, בבבל ובאשור אנחנו רואים בתחריטים שעץ החיים הוא מזוהה עם דקל, ולכן יש כאן מחלוקת גדולה בין החוקרים. וביהדות יש לנו, בייחוד בקבלה, יש הרבה מאוד מקום לסמליות של עץ החיים, ואם ניקח את זה מהספרים החיצוניים, העץ מעניק חיי נצח לאוכליו, מפריו יינתנו חיים לבחירים, והאריכו ימים על הארץ מחנוך החבשי, ובאופן דומה ספר חיצוני חזון עזרה, ולכם גן עדן פתוח, עץ החיים שתול העולם, נכון שפע מוכן. שימו לב לציור של הספרות, ויש לנו שם גם את העץ בתוך ה... הספרות השונות. כן?
בבקשה. יש לך. ונלך לגנים קצת ממשיים, הגנים התלויים בבבל, נבוכדנצר השני בנה את הגנים לאשתו, היא הייתה מפרס, התגעגעה למולדתה הררית, ואז הוא בנה לה גנים, שזה היה אחד משבעת פלאי העולם של העולם העתיק. בשקופית הבאה נראה שפליניוס, יש לך. סליחה, סטרבו, תיאר את הגנים, הוא הספיק לראות אותם, בנויים מטרסות מקושטות, המורמות אחת מעל השנייה ונשענות על עמודים דמויי קובייה. הן בעלות חורים הממולאים באפר כדי לאפשר לטעת את העצים הגדולים ביותר. העמודים, הקשתות והטרסות בנויים מלבנים שרופות ואספלט. והנה יש לנו תיאור דמיוני של הגנים התלויים בבבל, שיש עדות היסטורית שהם היו קיימים. כן, אני עושה סימנים. יש לך. עכשיו, מחר אנחנו מתקרבים לסיכום על שאר הגנים, אני אעשה, עבור די בקיצור. ובין חוקרי הגנים, יש על זה הרבה מאוד ספרות על הגנים בהיסטוריה ועל המקום שלהם בחיי התרבות של האדם. גנים נועדו למקום חוויות רוחניות, דתיות ומיסטיות. אנחנו נראה את זה הרבה, לא מזמן פורסם ספר על גני האלוהים בארץ של עמי צורן, על הגנים במנזרים בארץ, ספר יפהפה ומומלץ, והוא מראה שבעשרות מנזרים בארץ יש גנים בנויים היטב, נמצאים שם הרבה צמחים שנחשבים קשורים לחיי ישו ומרים, וזה מקום התבודדות לנזירים, זה סגור לציבור, הם סגורים לציבור הרחב, וברור שזה מקום חוויה רוחנית, דתית ומיסטית לקבל השראה. טיפוס אחר של גנים זה גני תענוגות שעשועים והפגנת מעמד, ארמון גדול, החל מאירופה וחלה במזרח, יש גם גן גדול, יפה, מסודר להראות את עוצמתו של השליט, ראו את גני ורסאי שנשארו עד היום, אין איזה אחוזה אנגלית כמו שצריך בלי יער גדול ויפה, גן גדול ויפה ועם איזה מבוך שכולם יראו את כוחו של בעל האחוזה, ו... הדבר האחרון זה גן שימושי, אוספי צמחים, טיפוח מחקר, אלו גנים בוטניים ועליהם אני דווקא אדבר מעט, אם כי זה נושא מאוד שקרוב לליבי, אבל ההפרדה כמו שאתם רואים היא לא מוחלטת, בהחלט יכול להיות גן בוטני בארמון, ויכול להיות גן בוטני כמו מיזורי בוטניקל גרדן, שיש להם פינות דתיות ומיסטיות בתוך הגן הבוטני המופלא שלהם. ואם אנחנו מסתכלים למשל על גנים ספיריטואליסטיים, והצמחים לא עניינו אותם. למעשה הרעיון הוא ליצור תחליף של גן עדן שיהיה מבודד, הצורה והאיזון בין חצץ, אבנים בצורה ובגודל מסוים, מפלי מים, פנסי אבן, זה האלמנטים העיקריים, זה להתבודדות, להשראה, זה צריך להיות כמובן רחוק מן הציבור, הרבה מאוד במנזרים, וגם כמובן גן יפני קלאסי והרבה גנים בסין וביפן, וזה חטא שאני מדבר עליהם בקיצור. בארץ גנים כאלה יחסית נדירים. בנצרות גן עדן הוא למעשה הפעם היחידה שהיה גן שנטע אלוהים והוא לעולם לא עשה גן אחר, ואז הם הגנים שבני אדם מנסים לעשות, זה מעין גן עדן דמיוני קטן להסיר את הכללה האלוהית מעל פני האדמה, וכמובן אם יש שם עצים מסוימים זה גם בשביל להזכיר את החטא הקדמון, ואני חוזר לספר של
עמי צורן גני האלוהים שהופיע לא מזמן, יש שם תיאורים נהדרים של עשרות גנים במנזרים בארץ, אגב אחד לא דומה לשני, חלקם מאוד סימטריים, חלקם לא סימטריים, אבל מטופחים ומאוד שומרים, וזה מעין, גן עדן זוטה על פני האדמה שנודע, שנועד לה מאמינים. וגנים של שליטים, אנחנו רואים את זה הרבה ברומא, בימי הביניים, ברנסנס, ככל ששליט היה גדול יותר וארמונו היה מפואר יותר, אז הגן היה גדול יותר, מהרבה אלמנטים פיסוליים וקישוטיים וכל מיני פביליונים במקומות של תענוגות, היו שם הרבה אלמנטים קישוטיים, נוף מלאכותי, מפלים, הרבה מאוד גם מבוכים, והצמחים היו גורם משני, לקחו בדרך כלל עצים שקל לעשות מהם גיזום, מה שהאנגלים קוראים טופיירי, שאז אתה יכול לתת לצמחים כל מיני צורות שאתה רוצה, צמח שהיה לו צבע יפה או שנהנה מלפון הענות לגננים, בחרו אותו, כמובן שאכפת היה להם מאוד שיהיו להם צורות שונות, צבעים שונים, פריחה בעונות של השנה, אבל לגבי הבוטניקה זה לא שינה הרבה, אבל האמת שזה גרם להרבה מאוד טיפוח זנים גנניים. כן. ודווקא על הגנים הבוטניים שעליהם עוד פעם הייתי יכול לדבר הרבה יותר, אני אדבר בקיצור. הגן הבוטני הרשמי בעולם היה הוקם בפדואה באיטליה ב-1545, אתם רואים את הגן המקורי, את הגרעין שלו כמו שהוא נראה היום, ולמעשה רוב הגנים הבוטניים היו קשורים למנזרים, והמטרה הייתה פרקטית, בעיקר למטרות שימושיות כמו צמחי רפואה, ואנחנו עד היום יודעים שחלק גדול מהמסורות של צמחי הרפואה נשמרו במנזרים ובכתבים של נזירים, ולמטרות מדעיות להכרה ומיון כמו הגן הבוטני הידוע של לינאוס באופסלה בשוודיה, כל צמח שמו לידו את הפתק עם השם, שמו, קבעו לו ארוגה, אסור לו להתפשט, דואגים שחס וחלילה הוא לא יפזר את עצמו, ואגב היום בהרבה גנים בוטניים בעולם יש בעיה, צמחים מפזרים את עצמם, וחייב להיות מישהו שמכיר את כל הצמחים, ושיבוא ויתלוש צמחים שיתפזרו מהגינה המקורית, וכיום חסרים להם יותר ויותר סטודנטים או גננים שיכירו את הצמחים, והרבה פעמים אתה בא, אתה רואה שלט שלא מתאים בהכרח למין הצמח, אין להם משמעת, ומישהו אמר פעם שהגן הבוטני זה בית כלא לצמחים שאסור להם לזוז מהמקום, חלק מהגנים מסדרים אותם לפי משפחות, חלק לפי המוצא של הצמחים, אם תסתכלו למשל על הגן הבוטני בהר הצופים, הוא כולו צומח ארץ ישראל, הגן הבוטני של האוניברסיטה בהר הצופים מסודר לפי אזורים, יש מקומות שזה מסודר גם לפי שימושים או גם למשפחות, ונראה שחלק גדול מאימוץ הצמחים שהבאנו מהעולם החדש, כמו עגבנייה, תירס, תפוח אדמה, הם הגיעו קודם לגנים בוטניים או לגנים פרטיים. אגב, לא תמיד הכירו בחשיבותה מיד, עגבנייה נחשבה הרבה זמן כצמח רעל, וגם תפוח אדמה. תפוח אדמה גדל בגנים בוטניים, ובגן הבוטני של פריז במיוחד, אנשים פחדו לאכול אותו, אז פשוט הפיצו שמועה שאפשר לאכול אותו והשאירו פרצה בגדר, ואז אנשים שחמדו את הצמח בגלל שהוא אסור, התחילו לאכול אותו ונפקחו עיניהם שאפשר לאכול אותו. כיום חלק גדול מהמחקר של למשל השבה של צמחים לטבע, גם בארץ אוספים זרעים של צמחים שהם על סף הכחדה, ומגדלים אותם כדי לשמר אותם וכדי להחזיר אותם לטבע, כמובן למטרות הוראה,
חינוך ושמירת טבע, ואז בהרבה מאוד גנים בוטניים אנחנו רואים חלקות של צמחי שימוש, של צמחי רפואה, של צמחי מאכל. ואני רק אזכיר שיום אחד הלכתי עם הילדים בגן של אחד הילדים שלי, וראינו תפוח אדמה, מיהרתי להוציא אותו, להראות להם איפה צומח תפוח אדמה, ואז הם שאלו אותם מה החוויות שלהם מהסיור, הם אמרו, תראו, האבא של עמית הלך והדביק תפוחים לאיזשהו צמח. לא עלה על דעתם שתפוחי אדמה גדלים באדמה. וכעת נעבור לסיכום של מה שדיברנו עליו בקיצור הערב. אז לפני זה, לא, קדימה, קדימה. אסיים בשיר שלי, שזה לא סוד שאני בוטנאי, קראתי לשיר דבש חופש. בגן הבוטני השלב, ארץ מאוויים נחשפים, נעולים הצמחים בשורות, אסור בהם לגעת. מדי פעם גנן ממונה, מנקש בקפידה, כל מרחיב גבול, צמחים אסירי משמעת. דברים אורות צוף, חוצות כל סייג, ליצור דבש חופש מבלי דעת. זהו, מישהו כבר נפרד ממני שהיה מעניין, אבל יש לי עוד שתי שקופיות. מזכירים לי שאני צריך לסיים. זה מזכיר לי שפעם היינו מרצים עם שקופיות. יום אחד נתתי הרצאה בבית השיטה, איך ידעתי מתי לסיים, נרדם לי המקרין. אז פה זה לא יקרה, יש לנו עוד שתי שקופיות. אם אנחנו נסכם, נראה שעצים מקושרים עם גן עדן כבר מהמסורת השומרית מהאלף השלישי לפני הספירה, ואנחנו רואים שיש דמיון בסיפורים על העצים שהיו בגן עדן במסורות שונות. היו בגן עדן מצד אחד כל מיני עצי מאכל וגם עצי סרק, אבל במיוחד עץ החיים ועץ הדעת, והעצים שאנחנו מזהים אותם, בעיקר ברוש, ארז ודולב, היו ידועים כעצים מקודשים ברחבי המזרח התיכון. עוד שקופית אחת. לעומת זאת, גנים קשורים בעיקר לשליטים ולמוסדות דת, למטרות דתיות, מיסטיות ורוחניות, לפיאור השליטים ולגידול לימוד ומחקר. תודה רבה לכם, ואני פנוי ל... שאלות והערות בשמחה רבה, ותודה לזום שלא נפל לנו עוד פעם. אתם מוזמנים לפתוח את המיקרופונים, לשאול, להעיר, לבקש ולהודות. כן. בבקשה. יש למישהו? שושי, תורידו את המצגת. אנחנו נוריד, אבל את יכולה בינתיים לשאול אם את רוצה. אני מאוד נהניתי מהרצאה המוץ. אני לא מזהה את הכל. נורית גרינברג. תודה, תודה. כן. האם הגנים בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, בווילות כפריות, בווילות של אנשים עשירים, היה המון, איך אני, תשומת לב לגנים. גם הרמן שטרוק שבא לחיפה, תכנן גן ליד הטכניון. האם הייתה לזה משמעות חוץ מאשר אסתטיקה? האמת היא שאני לא מכיר את ה... את הגן הזה, אני מניח שזה לנוי, אני לא מכיר את הגן באופן אישי, ואני לא יודע איזה צמחים היו שם, כי בכלל אצלנו אין מסורת גננית, כי כמובן לא היינו על אדמתנו 2000 שנה, אז אני מניח שהוא עשה איזה גן אסתטי שיהיה ירוק ונחמד. והנה פה מישהו שם לי שאלה, מה עם הגנים הבהאיים? אז פה כמובן שהגנים הבהאיים הם סמל לאסתטיות, לשילוב בנוף, לסימטריה, לשלווה, מה שמאוד מאוד חשוב אצל הבהאיים, וזה אם אתם רוצים הגנים המוקפדים ביותר שאנחנו מכירים, ובדרך כלל יש להם שם שילוב של צמחי נוי, שקל להשתלט עליהם, ופחות צמחי בר שנמצאים בארץ.
לפני 20-30 שנה באו להתייעץ איתי איזה דברים לשתול בגן, ואחת הבקשות שלהם היו צמחים ממושמעים, שנדע אם אנחנו מטפלים בהם, איך הם גדלים, ומה נעשה, הצמחים הישראלים כמונו הם פיריים ולא ממושמעים, וטוב שהם כך, וזה אחת הסיבות מדוע כמעט אין לנו עצי בר או פרחים, פרחי בר מהארץ בגנים הבוטניים, רובם לא אוהבים גיזום ולא אוהבים שממשטרים אותם. אגב, בגנים